רבותיי היקרים, השבת, בסייעתא דשמיא, אנחנו קוראים את ספר דברים, שבת חזון, השם ההפטרה, חזון ישעיה בן אמוץ. נמצאים בעיצומם של הימים, של תשעת הימים, של מנהגי האבלות, נכנסים לשבוע שחל בו, שהדינים שם קצת יותר קשים. והשאלה ששאלו גדולי ישראל, מפרשי התנ"ך, מפרשי התורה, מדוע אנחנו היהודים צריכים לעשות את כל מנהגי האבלות ואת כל הקושי הזה, וגם ככה אנחנו מדוכדכים, אז עוד, למה להרוס את השמחה של האדם? מה, אי אפשר לעשות איזה משהו קטן, לכבוד, להזכיר אותו בברכת המזון, את הבית מקדש? אי אפשר משהו קטן וזהו, די, למה להרוס לנו, להכניס אותנו לעצבויות? כל שנה, תקופה קשה לעם ישראל, ותקופה שהיא, איך אמרו לי אנשים, חסים לי דיכאון מהתקופות האלה. רבותי היקרים והצדיקים, חז"ל שאלו שאלה, אנחנו נסביר למה באמת צריכים לצום כל שנה. תשמעו טוב, חז"ל הקדושים שאלו על פסוק בספר תהילים, שם כותב דוד המלך: מזמור לאסף אלוקים, באו גויים בנחלתך, שמו את ירושלים לאיים, נתנו את נבלת עבדיך לעוף השמיים. דוד המלך מתאר את חורבן בית מקדש, שהגויים באו והחריבו את בית המקדש והפכו אותו לשממה, ואת נבלת עבדיך נתנו לעוף השמיים. והשאלה מתבקשת, מדוע דוד המלך אומר מזמור לאסף? והיה צריך לכתוב קינה לאסף, עצבות לאסף. זו השאלה שהגמרא שואלת, קינה לאסף מבעלה? היה צריך לכתוב דיכאון לאסף. מה זה מזמור? מזמור זה מראה שזה דבר טוב, או אני עושה מזמור, תודה רבה לך השם. זה לא מובן רבותיי. ומתרצים חז"ל, תירוץ נפלא. אומרים, תדעו לכם, דוד המלך שר מזמור לאסף ומודה לקדוש ברוך הוא שעל ידי שנחרב בעוונותינו, שבזמן ההוא היה הרבה ניאוף, היה הרבה רצח, היה הרבה גזלה, היה הרבה לשון הרע, וכל מי שלא נחרב בעמיו, כאילו לא, כל מי שלא נבנה בעמיו, כאילו נחרב בעמיו. זאת אומרת שגם אנחנו היום באותו מצב. ודוד המלך משבח את הקדוש ברוך הוא, אומר, תודה רבה לך אבא, שהחרבת את בית מקדש ולא החרבת את עם ישראל. בזכות זה שחילית את חמתך בעצים ובאבנים, אתה בעצם גרמת שעם ישראל ייוולד מחדש. שהרי אחרי החורבן כתוב שאנשים חזרו בתשובה והיה בכייה גדולה. לכן גם משה רבנו נכנס לארץ, לחלק מהמפרשים, שהרי אם היו נכנסים לארץ ישראל, אם משה היה נכנס לארץ ישראל, הוא היה בונה את בית מקדש, ולעולם הבית מקדש לא היה נחרב. ואם לא היה נחרב, עם ישראל היה נחרב. ועל זה אומר דוד המלך, מזמור לאסף, תודה רבה לך השם שהחרבת את בית מקדש ולא את עם ישראל. מרגע זה עם ישראל נולד מחדש. אני רוצה לספר לכם סיפור.
על ידי הסיפור הזה להבין קצת יותר טוב למה אנחנו בעצם עושים את הצום הזה ואת הימים האלה שהם ימי הודעה, שאנחנו צריכים להודות להשם כל רגע ורגע. היה איזה זוג 15 שנה לא נפקדו בילדים. הבעל חשב לגרש אותה, אחרי זה אמר, לא, איך אני אגרש אותה, אני אוהב אותה, לא, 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 לא רוצה לגרש אותה. נמשיך בטיפולים, נעשה עוד טיפול, שנה אחרי שנה. 5-6 שנים בטיפולים, ובסוף ברוך השם, גיל 40, האישה, מתעברת, והשמחה הגדולה, כמובן היא הייתה בשמירת הריון, והגיע שעת הלידה, הבעל בחוץ קורא תהילים, מתפעל להשם, עושה התבודדות, ובאמצע הלידה יוצא הרופא מהר ואומר לבעל, הוא שואל מי זה הבעל של פלונית, הבעל מצביע אומר, אני קרה משהו? הרופא כולו חיוור ואומר לו, תשמע טוב, עכשיו עליך להחליט, האם להציל את האמא או את התינוק, אחד מהם חייב למות. הבעל יורד עוד דמעות, אומר, אני לא יודע, אני לא יודע, איך אני אענה לך תשובה כזאת? אם אני הייתי הורג את עצמי, אבל אני לא, איך אני יכול לענות לך? חכה, נשאל רב, אומר, אין זמן לרב, אנחנו באמצע לידה, האמא או התינוק? הוא אמר, תשאל את האמא מה שהיא תגיד, קובל עליי. שאלו את האמא, הבעל יחס לך למקום הלידה, והאמא אומרת, אני רוצה שימיתו אותי ולא את התינוק. והבעל בוכה, והיא בוכה, וכך היה רבותיי. הילד חי, והאמא נפטרה. לאחר שהילד גדל והתחנך והגיע לגיל 6-7, אביו לימדות תורה, ואמר לו, אני מבקש ממך, כבר מהגיל הזה, כל שנה ביום הולדת שלך, תגיד קדיש, כי ביום ההולדת שלך, אמא שלך נפטרה. הוא הילד כך עשה, כל שנה, או אזכרה, מגיל 6, 7, 8, 9, אמר קדיש, אבא שלו לימד אותו להגיד קדיש, ואמר, כל יום, כל שנה ביום הולדת שלו, הוא עשה קדיש. כשהילד הגיע לבר מצווה, אבא אמר לו, אני אעשה לך משהו יפה, באולם, אל תשכח, אחרי שאתה אומר את הדרשה, להגיד קדיש. אמר, אבא, אבא, די, די, די עם זה, אבא. אני מבקש ממך, אם תחנן, כל החברים שלי לעולם לא אומרים קדיש. למה להכניס עצבות ליום הזה? הוא אמר לו, בן יקר, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא לא אוהב כפוי טובה. ואני אצפה ממך שגם אתה לא תהיה כפוי טובה. האמא שלך, מזכות שוויתרה על עצמה, היא ניצלה. אתה ניצלת, סליחה. בזכותה ורק בזכותה, אתה היום קיים. אם הייתה אומרת החלטה אחרת, אתה היית, לא היית בעולם הזה. האם לא תכיר לתודה על זה שהיא נתנה לך לחיות? הבן הבין כמובן, והמשיך להגיד את הקדיש, ואמר 100 פעמים תודה לאמא שלה. וסליחה על המחשבה המוטעת הזאת. רבותיי יקרים, כך הקדוש ברוך הוא, שפך את חמתו על העצים והאבנים, על בית המקדש, בזכות החורבן הזה אנחנו חיים היום. בזכות החורבן הזה עוד אנחנו מקיימים מצוות ומשתדלים לעבוד על עצמנו. אולי יש סיכוי שיבנה בזאת השם, בטוח ייבנה. חס וחלילה עוד יש סיכוי. בטוח ייבנה. לא יעלה על הדעת רבותיי שנשכח מהאבלות הזאת. ולא נצום. זה כפיות טובה רבותיי. כפיות טובה שהקדוש ברוך הוא יחיה אותנו, שנתן לנו חיים, שעם ישראל חי וקיים.
רבותיי יקרים, אני מאחל לכולם פה שנזכה ביום הזה, תשעה באב, ובכלל בימים, בשבוע שחל בו, להודות להשם, שהציל את עם ישראל, עם ישראל חי וקיים, ונזכה לראות בביאת מקדש, משיח צדקנו, אמן כן יהי רצון.